60 שניות על עומר ואביב. עומר עומי אוריון נולד לפני 32 שנים במדרשת בן גוריון שבנגב. היא מדינת ישראל. לעומר אחות ועוד כמה חצאים. בגיל 5 מאס בחיי הכפר, ארז את מטלטליו ועבר למטרופולין הצפונית שבגבעת עוז. עומר השתלב במהרה בחיי הקיבוץ וקנה לעצמו חברים טובים. בגיל 7 נפגע מקרן לייזר בין גלקטית מסתורית והחל לענוד משקפיים. עומר הילד התבגר והפך לקולנוען חובב ולפועל מצטיין במטעי השקדים שבקיבוץ. התפריט הקיבוצי העשיר והמגוון, כמו גם השמש הצפונית, תרמו להתפתחותו היפה של הילד. קרן הלייזר הבין גלקטית חזרה מהחלל החיצון והשיבה לעומר את מאור עיניו. עומר מצטרף לשוק העבודה וכהרגלו שאף להגיע גבוה, למצוא עבודה מכובדת בחול ולחזור לארץ רק בשביל להשתלב בתעשיית טכנולוגיות העילית הישראלית המשגשגת. בין העבודות היה רשום לאוניברסיטת בן גוריון, דבר שהספיק להביא לסבא תעודת הצטיינות. במהלך 4 שנים בבאר שבע חבר עומר לסטודנטים בינוניים נוספים. במקביל פיתח עומר מערכת יחסים ארוכה ומשמעותית עם יפהפייה הצרפתית ילידה 90, נאמנה ובמצב מכני מעולה. עם סיום הלימודים טס לטיול שורשים בדרום אמריקה עם אחותו. לאחר שהבין שאין לו שורשים, המשיך בטיול והקים את חבורת הלוס פתטיקוס. עם החזרה לארץ עבר עומר לתל אביב, שם מכר את נשמתו לשטן כפועל בסדנת יזע לייצור מצגות. באותו הזמן, ביקום מקביל וטוב יותר, מרחק קילומטרים ספורים ממשכנו של השטן, עוסקת אביב היפה בתיקון עולם ומחכה להאביר על הסוס הלבן. למרות שגם ג'נטלמן על פרידה אפורה, היה עושה את העבודה בשלב זה. ואז! עומר ואביב נפגשו לפני 2 במקום הרומנטי ביותר בתל אביב. חודשים ספורים לאחר מכן עברו לגור ביחד, ומאז הם מגדלים חזירים מובקים, עגבניות שרי ורובוט. התרנגול המשותף שגידלו בדירה שם קץ לחייו. במכתב שהותיר אחריו העיד כי לא יכל לשאת את שעת צלצול השעון המעורר של אביו. ניסיונות ההתאבדות של עומר טרם צלחו, והוא נצפה משוטט סערורי באזור מגדלי עזריאלי בשעות בוקר מוקדמות עם שקיות שחורות מתחת לעיניים. שעת ההשכמה המוקדמת לא פגעה בחיבתם של בני הזוג לבילויים, והם מקפידים לצאת ולקרוא את העיר כל יום עד השעה 8:30 בערב. עד כאן? בשנים הקרובות צפוי הזוג הצעיר לעזוב את חיי העיר לטובת השלווה שבקיבוץ, להוליד 2.4 ילדים ולהזדקן בנחת.